ערב טוב צופות וצופים, וערב טוב לידידי, חברי, איתן זליגר, שהיה מלווה אותנו בשידור. נעים לחזור, לחזור. נעים לחזור, הפטריוטים נפגשים מחדש. כן, כן, לגמרי. ההרכב הישן, מה שנקרא. הקלאסיקו, הסופר קלאסיקו, טוב. הגמלאים, הגמלאים. אבל בואו נתחיל במשהו פחות, לדעתי, אני רוצה, אתה יודע, היום מתנהל בבית המשפט העליון, דיון, דיון על חוקי יסוד, זה לא הדיון הראשון בחוקי יסוד. ואני רוצה להראות לך טקסט, אני אבקש ממך לנחש מי כתב אותו, אני אקריא לצופים. תארו לעצמכם שהעם רוצה משהו, ובאים שבעה אנשים המוכתרים בתואר של שופטים, וכל הכבוד לשופטים, ויפסלו חוק אשר העם רוצה בו. אני חושב שמתן סמכות כזאת לשופטים היא דבר ריאקציונרי. הכנסת, או אם יהיה לנו מחר פרלמנט אחר, יקבל חוק אשר נשען על רצון הרוב, ובית המשפט יפסול אותו מפני שלדעתו איננו מתאים לאיזה פסוק בחוקה. רק העם קובע את החוקה. חוקה זה מה שהעם רוצה, אחר דיון ובירור חופשי ולאחר הצבעה. אך אין למסור זאת לידי שופטים כפי שעשו זאת באמריקה. עכשיו אתה בטח שואל את עצמך, מי אמר את הדברים? אולי ברל כצנלסון, אולי חיים רמון. או הרב לוינשטיין. אולי הרב לוינשטיין. דברים מהסוג הזה. אתה יודע מי אמר את הדברים הללו? כן. האיש עם החתימה הכי גדולה במגילת העצמאות. דוד בן גוריון, 1950. דוד בן גוריון מבהיר טוב מאוד מה עמדתו, מה גבול הסמכויות. בעצם הוא מתקשר, צריך לומר, עם מונטסקיה, והוא אומר, יש רשות שופטת, יש רשות מבצעת. ויש הפרדה בין הרשויות. לחלוטין, והוא אומר את זה ב-100%. אז שמדברים איתנו תמיד, נכון, על מגילת העצמאות וכולי, ועל הערכים של מגילת העצמאות. זה האיש שחתום על מגילת העצמאות, והוא אומר לשופטים, אסירו ידיכם מחוקי הכנסת. העם הוא הריבון, לא אתם. אפשר להגיד את זה עוד בקריצה, וזה עוד על שופטים שהוא מינה בעצמו, דרך אגב. זה עוד לא על שופטים כמו שמתמנים עכשיו. כן, לא, במה זה שופטים? זה עוד על השופטים שלו, מה שנקרא. הייתה כתבה בארץ, איך הם בחרו את השופטים. כן, איך הם בחרו את השופטים. זה היה שופטים, כל שופט היה, מה זה נקרא? היה מפאיניק. מפאיניק, כאילו, עדיין כרטיס עם פנקס אדום. ועכשיו למשהו, בעיניי, מחריד, אתה יודע, אני לא אוהב להשתמש בסופרלטיבים גדולים, צריך להיות זהירים, סוד האיפוק, אבל תראה את הדברים הבאים, ואני חושב שהלב נקרא. הם הלכו ברחוב, בפני ברק, ופתאום עבר לעזר איזה מישהו, בגיל הביניים, זאת אומרת, הוא היה קצת יותר מבוגר, באזור נגיד 60, 70, והוא ראה אותם, הם היו מסכות, הם היו שתי בנות, בנות 13.5 ו-25, ואז יצחק עליהם, אתם החרדים, אתם מפיצים את המחלות, ואוכלים, אוכלים, ואז עושה תנועה כזה עם היד, תנועה מאיימת כזאת. אז הם ברחו, אחרי זה הם חזרו, אז הוא עוד פעם הגיע וחעק עליהם. עכשיו, תראה, יש הרבה ביקורת על הציבור החרדי, לפחות על חלקו, ואני חושב שגם אתה ואני שותפים לביקורת הזאת, וצייצנו וכתבנו והקפדנו לבוא ולומר שמותם נפשתכם. אבל אי אפשר להתעלם מהתחושה שהחרדים פה הפכו להיות השעיר להזזל של כולם, ובסוף זה מגיע לילדים. יש איזו ציפייה כל הזמן מוצדקת מהמנהיגות החרדית להשתלט על הציבור שלה ולתת את זה, ובאמת היא כושלת בחלק ממקרי הקורונה. אבל באותה ציפייה צריך מהמנהיגות החילונית, המנהיגות החילונית זה על שהתקשורת, הפוליטיקאים... אביגדור ליברמן למשל. הפוליטיקאים, המנהיגים האלה, בואו להירגע, היום אחרי הקורונה אתם תהיו האחראים על, אני לא רוצה להגיד כבר על דם על דם על ידיכם, אבל השנאה על גרונכם, השנאה שקיימת בציבור, ההסתה, גם נגד הציבור החרדי, היא על, היא על, על יכולתכם, ואתם חייבים להיזהר בכל דבר שאתם אומרים, ופה, במנהיגות החילונית, קל תמיד רבנים להגיד, ראש הישיבה, ראש הישיבה, בוא, גם לציבור החילוני יש מנהיגות, ראשי ישיבה, ואדמו"רים, ומנהיגים, וכל אחד יודע ש... דני קושמרו הוא לא פחות חשוב מראש ישיבה של 300. אולי אפילו יותר מבחינת ההשפעה על הציבור. וצריך לומר, תראה, לא מדברים ככה על, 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 על בני דודנו, על אזרחי ישראל הערבים. רק צעירים. ולא מדברים ככה על קבוצות שעושות מסיבות כאלה ואחרות בשאר הערים, ובטח ובטח לא מדברים ככה, וכעסו שראש הממשלה דיבר על, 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 על ההפגנות בבלפור, כעל, כעל אירוע שעשוי לעורר הדבקה, איזה טענות ומענות היו כלפיו. אני יכול להבין זעם ציבורי, אבל מנהיגות צריך אחריות.
גם שכועסים על חלק מההתנהגות החרדית, המנהיגות הציבורית, למרות שיש בחירות עוד חודש וחצי, למרות שיש זה, צריך להרגיע, הם, זה התפקיד של מנהיג, מנהיג לא... ובטח ילדות קטנות לא צריכות לשלם את המחיר, שזה גבר מבוגר ומרושע, מעליב אותם. ואני מאמין לחלוטין, כי אני רואה, כי יש צבר של מקרים כאלו. אז הבאנו פה שני דברים, אחד, בן גוריון על החוקה, שתיים, דברים של... זה לא יודע איך זה מתקשר, אולי זה מתקשר לחזון איש, הגלה רקה, הגלה... זה, אפשר להתחיל? לגמרי. אז בואו נתחיל. הערב בסיפור המרכזי, קרב בתמרה, חילופי אש בין שוטרים ועבריינים חמושים בתמרה, הסתיימו במותו של אזרח חף מפשע. השוטרים נחקרו במחש. מיד, השר לביטחון פנים, אמיר אוחנה, מגיב באולפן. אפס משילות, צעירים הותקפו ונדקרו בידי מסתננים בתל אביב, לאחר שסרבו לפנות מגרש כדורגל. בלוד, נערים הותקפים ללא סיבה ברחוב. המשטרה ומערכת המשפט מתמקדים דווקא בשפי פז. אביגדור ליברמן הציג את רשימת ישראל ביתנו לקראת הבחירות. אין שינויים בצמרת. התעמולה המפלגתית כנגד החרדים ממשיכה. מיד באולפן, רעיון עם מועמדת המפלגה לכנסת, עורכת הדין בתיה כהנא דרור. וגם חבר הליגה להגנה היהודית של הרב כהנא בברוקלין, שהפך לשוטר בישראל, הוא ממליץ ללמד את כל ילדי ישראל הגנה עצמית. הסיפור המרכזי מתחילים. ושוב ערב טוב, צופות וצופים, וערב טוב גם לך, זליגר, אני רואה שגם אתה בבעיה של שיער, של תספורת. זה מגדיל את הראש. ולכן איזה כיף, ולכן איזה כיף לכבוד השר, שלמרות הסגר, אין לו, הוא לא צריך להתמודד עם שיער בן גוריוני כזה. הראינו מקודם ציטוט של בן גוריון משנת 50, שהוא אומר, לא השופטים יקבעו את החוקים, לא השופטים ידונו בחוקים רק הכנסת, אבל זה כאילו... פשיטה. פשיטה, לא? נכון, זה השיטה, הפרדת רשויות, נוכח מה שהיה היום. היה לי דיווח מהיועץ המשפטי לממשלה השבוע, כן. בדיון הממשלה על הקורונה. ואז בני גנץ ביקש להביא חוות דעת חיצונית של מומחה רפואי. כן. ואמרתי, איפה היה הלהט הזה? כשאני ביקשתי להביא חוות דעת חיצונית לזו של היועץ המשפטי לממשלה, אז היועץ המשפטי לממשלה קפץ, אמר, זה לא חוקי, ואתה שוב עושה את זה. אמרתי לו, אדוני, מה חוקי ומה לא חוקי? לא אתה קובע, יש חוק. החוק קובע מה חוקי ומה לא חוקי. כן, לא, זה תראה, זה אירוע אבסורד. אבל זה כל כך פשוט, נכון? צריך להגיד את האמת, הפך לאדם החזק במדינה. חד משמעית. נכון? לא רק במדינה, אם לא בעולם בכלל. אני לא חושב שיש עוד דמות משפטית עם סמכויות כאלה. לא דמות משפטית, דמות. דמות. וטוב, וזה גם, האמת, אני רוצה, רציתי לדבר איתך על אותה אישה. אגב, הם... הוא פועל במסגרת של איזשהו חוק? אני לא יודע. יש חוק היועץ המשפטי לממשלה? הרי כל מה ש... יש אבל... חוק יסוד היועץ המשפטי לממשלה? אבל לא? אדוני השר... סליחה, לא, לא, אני... לא, אבל אדוני השר לבט"פ, הרי זה מה שאנחנו טוענים. לא עלינו לסיים את המלאכה, עליכם לסיים את המלאכה. עלינו לסיים את המלאכה? המחוקק צריך להחליט מה היועץ המשפטי לממשלה, מה סמכויותיו, אולי... הרי אנחנו מגיעים למצב אבסורדי. אנחנו מקסימום צועקים מהיציע. בדיוק, אנחנו מעודדים. משמעית, אבל גם אנחנו איננו יכולים לעשות זאת בלי רוב. אנחנו צריכים רוב כדי להעביר שורה של חוקים שיאזנו, שיתקנו את הדמוקרטיה המקולקלת הזאת, שבה במקום שהציבור יקבל את ההחלטות באמצעות נבחריו, מי שמקבל אותם זה קבוצה בלתי נבחרת, קטנה, אליטיסטית, שהיא רוצה לקבל את ההחלטות ולנהל את המדינה, ולהחזיק את המושכות. וכשהשרים משמיעים את קולם, לא, אתה גם לא תקבלו ייצוג. גם לא תוכל להשמיע את קולך בבית משפט. והשבוע זה היה, הגיע לרמת אבסורד עם השופט מזוז שתקף אותך, למרות שאתה אפילו לא מופיע בה. כמה צפוי. אבל רגע, אבל בוא נתחיל מהכרוניקה. והכרוניקה, אחרי שקיבלתם החלטה לטפל בפשיעה במגזר הערבי, ואתמול אירוע קטלני טרגי, כי נהרג אדם חף מפשע בהתנגשות בין שוטרים לעבריינים. יש לנו יותר פרטים על האירוע הזה, כי הבנתי, באופן אבסורדי זה ליגר, שהציבור הערבי יצא היום למחות נגד המשטרה, למרות שהם ביקשו את עזרת המשטרה. תראה, חברי הכנסת הערבים לוקים בצביעות גדולה, הם זועקים מעל בימת הכנסת, כנסו בהם, כנסו באמא שלהם, אנחנו זועקים עם דמעות תנין של איימן עודה, ולאחר מכן, כשהמשטרה פועלת, ואני אסביר לך מה זה אומר פועלת, כן? לפני 3 שבועות ראית בטובה את הימם, את היסמג, את החטיבה הטקטית של מג"ב, פועלים מעצרים, כלי נשק, תפיסות של כספים. לפני שבוע, במוצאי שבת הקודם, ראית 145 עצורים בתורען. כן. וזה מצטרף ל-28 עצורים שבימים שקדמו לכך. אתמול לפנות בוקר,
ראית 19 עצורים בתמרה. מה היה ואז, שם? רגע, ואז בערב הגיע האירוע הזה, שבמסגרתו עבריינים פתחו באש מ-M16, שהם נסעו לעבר שוטרים שהזדהו כאנשי משטרה, נוצר קרב יריות, למעשה שאליו נקלע באמת אחמד חיג'אזי, שאני גם מכאן מביע בפני בני משפחתו את צערי. אני חושב שאני אומר זאת בשם רוב אזרחי ישראל, אם לא כולם, כולם. אבל בהחלט, כשאתה שואל איך צריך היה השוטר להתנהג שפותחים לו עבור באש, אז בהחלט לחתור למגע, להשיב, זה מה שהוא עשה. חבל שבאמת אנשים שנהרגו בדוץ. אבל אז השאלה, אתה יודע, שמעתי דיון, שמעתי את אחמד טיבי מדבר בתוכנית רדיו, מסביר מה, ואמרו לו, אבל אמרו לו, המשטרה גם צריך לומר, הירי הטרגי בסלומון טקה, שהוא איננו ערבי, או מותו של אהוביה סנדק, אני לא חושב שהיה פה איזה אירוע. אני חושב שיש פה הפרדה מאוד מוחלטת, ואני חושב שזה כן שינוי בשנה האחרונה בחברה הערבית, לא רק בפעילות של המשטרה. בניגוד לפוליטיקאים הערבים, אני חושב שגם ההצבעה למשותפת היא חלק מאותו עניין. החברה הערבית שמחה שהמשטרה נכנסת. נכון, היא אמת. מפחדת ממשפחות הפשע. זה לא רצח על כבוד המשפחה, מה שהיינו רגילים, המשחקים האלה של תרבותי, ויש שם משפחות פשע אמיתיות, שאוטוטו הן קרובות אלינו, כן, צריך להגיד את זה. הן כבר קרובות אלינו. כולל העבריינים שירו הלילה לעבר שוטרים. אני לא אגיד שם המשפחה. אבל זו משפחה שידועה גם בתמרה, ואני יכול להגיד לך שהמסרים שמגיעים לשוטרים, הרי אחד ההרוגים זה היורה כן, עצמו. כן. האדם שירה לעבר המשטרה, וגם פצוע אחד. יש איומים על השוטרים. לא, מה שרציתי להגיד, כן. זה שהמסרים שעוברים מרוב תושבי תמרה לשוטרים, טוב שבאתם. כל הכבוד שאתם עושים את העבודה, כל הכבוד, כמובן, כולם מצטערים על מותו של אחמד חיג'אזי. אבל כולם מחזקים את המשטרה שפועלת בשבועות האחרונים. אתה יודע איפה הייתי הבוקר? איפה? הבוקר יצאתי ב6:15, ובשעת בוקר מוקדמת, פיצוח תיק סוכן של מחוז שי, שבמסגרתו נעצרו, לדעתי בשעה הזאת, כבר כמעט 40 אנשים סוחרי נשק ואמל"ח, עם תפיסות אדירות של מקלעים ותתי מקלעים. אגב, שרוב הנשק מגיע מצבא הגנה לישראל? תראה, בשנים עברו הגיע יותר מצה"ל, בשנים האחרונות אני יכול להגיד לך שפחות מצה"ל נעשתה עבודה יפה, לא שלא מגיע, מגיע, אבל עבודה יפה. כלומר, מה, אם הייתי שואל אותך... אני אגיד לך, יש שלושה מקורות. אחד, אמרת, זה צה"ל ונקרא לזה גם גניבות. שתיים, זה הברחות מהגבול, שזה קיים, ואתה רואה הרבה קלצ'ניקוב. גם ממצרים. בעיקר קלצ'ניקוב, הם מגיעים לא, גם מירדן. גם מירדן? יש הברחות מירדן של נשק? חד משמעית, כן. וייצור עצמי, זה הקרלוי. גם בנושא הזה יהיו בשורות, אני מבטיח לך, אנחנו רוצים לא לטפל במחזיקי, גם כמובן לטפל במחזיקי הנשק, אבל גם לייבש את הביצה. כאילו אם הייתי שואל אותך, אם הייתי שואל אותך על האספירציות הפוליטיות בממשלה הבאה, אתה רוצה להישאר שר לביטחון? חד משמעית. כלומר, נגיד לטפל במשילות, אנחנו מדבר על זה. מה שקורה בלוד, מה שקורה בתל אביב, מה שקורה בנגב, זה בכלל, זה צריך לומר, אנשים, האירועים בבאר... מדינה אחרת. זה מדינה אחרת, מדינה עם פרוטקשן. אני רוצה להבין, אולי אתה, אולי שצריכו להסביר לך, איך, מה קרה? בגלל שהמשטרה צריכה לחסל את כל כנופיות הפשע הישראליות, היהודיות, לתוך הוואקום האלה נכנסו כנופיות הפשע הערביות, והיום אנחנו במרצב שהן בעצם שולטות בשוק הפשע המאורגן המקומי? אכן, לצערי זה המצב, אבל כפי שטיפלנו בארגוני הפשיעה שהזכרת, נטפל גם בארגוני הפשיעה הללו, ואני אומר לך את זה באחריות, אני רואה את הפעילות המשטרתית, אני רואה את התוכניות, אני רואה את היכולות, הטכנולוגיות, המבצעיות, המודיעיניות, ואני יודע שתבוא בשורה, אנחנו צריכים קצת סבלנות, ואנחנו נעשה. התייחסת כבר גם אמש, למראה בירושלים, ההלוויה בירושלים. ואני חושב, נדמה לי, זליגר, שהרציונל של המשטרה היה נכון, כלומר, בכמויות כאלה של אנשים, פגיעה בכניסה וניסיון פיזור הפגנה, יכול להיות שפיכות דמים. חד משמעית, לא יכול, זה חד משמעית. אוקיי, אני מקבל. יותר מזה, גם אם אתה מסתכל אפידמיולוגית, הרי התוצאה של שפיכות דמים מהסוג הזה שדיברת, תהיה 200,000 איש ברחובות. אוקיי. והצלחה למגר את הקורונה עם 200,000. יפה, אבל אולי זה אומר מה, יש, אולי צריך להיות ישרים, ולהגיד לציבור הישראל, ואני באמת שואל, שהרי אכיפה היא כנראה גם תלוית הרצון של הנאכפים לאכיף. ואנחנו מגלים שיש פה בעצם, אתה אולי גילית את זה אחת, יש פה אוטונומיות. יש אוטונומיות בחלק במגזר הערבי, ויש אוטונומיות בחלק במגזר החרדי. ויש אוטונומיות בבלפור, ויש אוטונומיות במקומות אחרים. אז מה, אז... לא, אבל אני צריך להגיד לזכותם של בלפור, ויש לי הרבה מעט זכויות לאנשים בבלפור, אתם, המחוקקים,
וממשלת ישראל נתנה לה את האוטונומיה, עם אוטונומיה ברשות וסמכות. אתה אולי הבאת את החוות דעת, אבל ראיתי מה מנדלבליט כתב אתמול, נול מנדלבליט יצא לטובת מוחי בלפור, שישימו שם גם מעל, אז כאילו, עם כל הכבוד. אני אומר לכל תושבי ישראל, אני מסתכל למצלמה, לכל מי שצופה בנו, התקהלויות בעת הזאת הן דבר מגונה, הן דבר אסור, לא בגלל שזה חוקי או לא חוקי. נכון. בגלל שיש נגיף שמשתולל, אתם רואים את המספרים, אתם רואים את המתים. תחשוב, כל יום נכנס למדינת ישראל מחבל מתאבד, והורג איתו 30, 40, 50, 60 איש. זה מה שאנחנו חווים בתקופה האחרונה. ואפשר לעצור את זה. אפשר לעצור את זה אם עוצרים את ההתקהלויות, אם מקפידים על מסכות, אם מקפידים על ריחוק. אבל עדיין, תשמע, קשה לי, כי אני רואה את הציבור, אני יודע שכולם מבינים באופן שכלתנית מה שאמרתי עכשיו, אבל קל להגיד, קשה לעשות, והציבור עייף, אחרי שנה כמעט, שהוא בסגרים. כן, אבל רוב הציבור לא יוצא להתקהלות, רוב הציבור לא משתתף נכון. בהלוויות, ורוב הציבור גם לא משתתף נכון, בהפגנות. נכון, אבל המיעוט הזה שאיננו מקפיד, לצערי הוא מיעוט גדול מדי. אם הוא היה מיעוט מצומצם מאוד, לא היינו... אבל היה לכם תקדים, הייתם יכולים להגיד, אם אנחנו כבר מדברים על ההפגנות בהקשר הזה, בגץ כבר קבע בשנות ה-90, 500 איש בהפגנה ליד בית ראש הממשלה, שעתיים ביום, בגלל, עכשיו, קל וחומר, בן בנו של קל וחומר, כשמדובר בזמן של מגפה... בגץ קבע, תלוי איזה ראש ממשלה היה. לא, אבל זה, אבל שאתה הבאת בחוות הדעת המשפטית שלך, מה היה כתוב? של דוקטור בקשי. כן, פור קהלת. לא, חוות הדעת קודם כל דנה בשאלה, האם בכלל בסמכותנו לדון בשאלת ההפגנות? על זה הייתה המחלוקת, על זה אמר היועץ המשפטי, בעל פה, לא בחוות דעת. הוא אמר, לא בסמכותכם. הוא אוהב בעל פה. עכשיו... עכשיו, כשהתעקשתי והבאתי את חוות הדעת, כמובן, היה לו מאוד קשה לקבל זה כחול לבן את אילו וטו. יש להם לצערי במסגרת ההסכמים הפריטטיים של הממשלה הזאת, יכולת למנוע מנושא לעלות על שולחן הממשלה בכלל. אבל כשהוא ראה את ההתעקשות, אז הוא בסופו של דבר, כמו הרבה פעמים שזה קרה לו בעבר, שינה את חוות דעתו ופתאום יש לממשלה סמכות. והממשלה אכן דנה והגבילה כפי שהגבילה את ההפגנות. אבל עזוב, תשמע, אפשר להמשיך לדבר. נגיד שזה לא חוקי. אז מה, ההלוויה זה היה חוקי? לא, לא חוקי. זה לא חשוב כרגע מה חוקי, מה לא חוקי. חשוב, תסתכלו, זה חיי אדם. אז יגידו לך, אתה יודע, בוא, אני רוצה לבוא מצד שמאל. רגע, רגע, שנייה. מה מפריע לך? אני שואל את האדם, אני שואל את ישראל ישראלי, שתקבל דוח על 500 או על 1,000 שח, או שהסבא שלך ימות. או עשר... הילד שלך ימות, מתים ילדים עכשיו, חולים. על זה אנחנו מדברים, זה חיי אדם. לכן אני באמת קורא לציבור בכל דרך שאני יכול, תפסיקו עם זה. כן למסכות ולרפות. אז אני רוצה, על הדבר הזה אני רוצה לשאול אותך, אז תשמע, אתה קורא לציבור וכו', אבל הציבור חלק יגידו לך, תשמע, אין אמון בממשלה הזאת. זה ממשלה יותר גרועה מהממשלת המעבר. זה ממשלה, ראינו, אתה היית בישיבת הממשלה. עוד פחות בחודשיים. לא אני. שמעתי, בוא תספר לנו, זה היה הרי פרסה, ראש הממשלה צריך להתחנן לבני גנץ, שיסכים להאריך בעוד יומיים. מה קורה שם? קודם כל, בעוד פחות מחודשיים יש בחירות, כל מי שירצה להביע את דעתו באופן דמוקרטי, יש לו את המקום לעשות את זה. אבל אני שואל את אותו אדם שאומר, אין לי אמון בממשלה. נגיף יש? מתים יש? חולים יש? יש. אתה רואה את זה? מי שיכול להתעלם מהדבר הזה? אז תעצרו את זה, זה בכוחנו. זה לא, משטרה לא תנצח קורונה, ממשלה לא תנצח קורונה, רק הציבור ינצח את הקורונה. רק הציבור. אחרי ישיבת ממשלה הזאת, אבל גם אפשר היה להגיד לפני, אתה היום בדיעבד, ההחלטה של הממשלה הפריטטית הזאת, שלרוב אין שם סמכות, אלא רק משהו זה. זה משהו שאתה יכול להגיד, טעינו, חטאנו, טעינו, אבינו, פשענו? תראה, הכל בדיעבד אפשר להגיד, אף אחד לא דמיין, לדעתי, כשיהיה כל כך הרבה חוסר רצון טוב, כי לפחות בשלב החתימה, זה היה נראה שיש לשני הצדדים רצון טוב לקיים את ההסכם, לעבוד יחד כממשלה, לבלום את התפשטות נגיף הקורונה שהיה אז בתחילתו, אתה יודע, הגל היה גבוה מאוד. אף אחד לא חשב שזה יעבוד בצורה כל כך רעה. ואני יכול להגיד לך שאני לא בטוח שהאלטרנטיבה של בחירות רביעיות בנסיבות ההן לא הייתה גרועה יותר. אני לא יכול להגיד את זה. אנחנו... האם הממשלה הזו והפריטטיות שבה זה דבר רע? כן. האם יכול להיות רע יותר? אני יכול לעלות על הדעת. תגיד לי, כולם כל כך עולה מן, נגיד, בתוך הישיבה, גבי אשכנזי ובני גנץ, ראש אחד או שגבי, אני טועה, כי נראה לי שעובר משהו על בני גנץ. התחושה היא לא זליגר. בעיניי הוא הפך להיות מפקד קאט מכחישי הקורונה. לא, תבין, מביא פה פרופסורים, שמע, שבאופסייד מוחלט למשרד הבריאות לעולם, לרוב המחקרים, אתם צריכים, הקשבתם בטח להרצאה. רואה שני שרים, כמו בני גנץ והשרה אורית פרקש הכהן, שהפכו להיות, אתה יודע, בקצה השמאלי של המלחמה בקורונה, לא בזה,
מול כל השאר, ואתה שואל את עצמך, מה קרה? הרי זה לפני שבועיים, שלושה חודש, זה לא היה. היה בסוף התיישרות לפי אנשי משרד הבריאות. קודם כל, תמיד היה מתח בין המסחר והחינוך מצד אחד, לבין התחלואה והבריאות מהצד השני, בכל דיוני הממשלה, לאורך כל תקופה. וזה לא משנה את שרים מליכוד או מכחול לבן. אני יכול להגיד לך שר האוצר, שר הבריאות... אני יכול להגיד לך שעכשיו, לצערי, בתקופת הבחירות, זה נראה שהמהלכים האלה של כחול לבן באמת מונעים מאיזה רצון פוליטי, אולי לעבור את אחוז החסימה, להרוויח עוד כמה קולות של אנשים שקשה להם, וקשה לאנשים. אני ער לזה, כולנו ערים לזה. בסדר, לכולנו קשה. נכון, קשה, ויש אנשים שגם פרנסתם תלויה בזה, זה קשה להם עוד יותר, זה קשה. אבל מה מנגד? מנגד יש חיי אדם. על זה אנחנו מדברים, זה... אגב, אתה יודע, אם מאשימים את נתניהו בהחלטות פופוליסטיות, ההחלטה הכי קשה זה לקבל החלטה על סגר. וגם הסגר זה החלטה שלוקה. אם זה היה דבר תלוי בך, היית מבקש, אתה שומע את הנתונים בניגוד אלינו, היית מעריך את הסגר בעוד שבוע? אני קודם כל לאורך כמעט כל התקופה הלכתי יחד עם משרד הבריאות, כלומר הייתי סמן ימני, אני קראתי לסגר כללי מהודק עוד בשלבים מוקדמים יותר, כשהיינו על 1,500 ועל 2,000 חולים בסוף יולי, פחות או יותר. אז מה העמדה שלך? העמדה שלי בדרך כלל היא משרד הבריאות, אני צריך לראות מה ההמלצה שלהם. ככל שמשרד הבריאות יבקש הערכה של הסגר הזה לעוד שבוע, אני אתמוך בהחלטה הזאת, עם כל הקושי ויש קושי, תאמין לי. אגב, זה מחיר פוליטי אדיר הם משלמים פה, לדעתי, כאילו, אתה יודע. מחיר פוליטי אדיר וגם מחיר אישי אדיר. בואו, לכולנו, אני את הוריי הבאים בימים, לא ראיתי, יותר מחודש. אני אגיד, אפשר... הם לא ראו את הנכדים שלהם, ואתם יודעים מה זה. וזה עוד, בלי להגיד, אתה יודע, אנשים שהפרנסה שלהם תלויה בזה, זה מכה קשה בשבילם, זה מכה קשה בשביל כולנו. אבל מנגד יש חיי אדם, וזה בין הערך הכי חשוב. הכי חשוב. כמעט לא דיברנו על פוליטיקה. ואני אגיד לך פוליטיקה, כאילו עכשיו אני הכי ציני לרגע, כי יש פה, זה נושאים, זה חיי אדם באמת, אבל בין הליכוד לבין כל אלה שלא ליכוד, יש מאבק אחד. כמה חולים יהיו ב-23 בפברואר? הרבה מאוד חולים, במרץ, הרבה מאוד חולים, הליכוד בבעיה מאוד קשה. מעט מאוד חולים, הליכוד על הסוס... תגידי, מה, זה נורמלי להגיד? רגע, רגע, זליגר, ראיתי את הדיווח... אני לא חושב שראש הממשלה חושב... זאת אומרת, אני לא חושב שהחלטותיו של ראש הממשלה נובעות לפי זה. אבל אתה שואל אותי, חלק ממתנגדי ראש הממשלה... בוודאי. מעדיפים... אני אגיד לך את זה. זו הדרך היחידה. לא ישראלי, לא בוגי... למה הדבר דומה? זה שזה יעזור לליכוד... אם מספר ההרוגים מפיגועי טרור יהיה מינימלי, זה יעזור לליכוד. נכון, זה יעזור לליכוד. אז מה מנגד? אנחנו צריכים כדי לפעול... ממה אין אפשר? מה אתם רוצים? להפיל הרוגים מפיגועי טרור? לא, אני לא הבא, אני ראיתי את ה... אנחנו רוצים לחסל את הקורונה, להוריד את התחלואה. אני בקט הקורונה. אז יש מי שאומרים, לא, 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 זה טוב לליכוד שלא תהיה קורונה, אז בוא נעשה שתהיה קורונה. זה היגיון מעוות, חולני, לא מוסרי, לא... זה לרקוד על אדם. קוראים לזה לרקוד על אדם. השר אמיר אוחנה, השר לביטחון פנים, אולי גם השר לביטחון פנים בממשלה הבא, כי יש הרבה עבודה של ביטחון פנים. אכן יש עבודה. תודה רבה. עכשיו אנחנו עוברים, יישר, לתל אביב, אל הפרשן הפוליטי יעקב ברדוגו. שלום אדוני. ערב טוב אראל. מוזמן להתייחס לדברי השר אוחנה. איזה חלק מהם? היו כל כך הרבה חלקים, אתה יודע, בסופו של יום כל האש מופנית אל המשטרה, אל המשרד לביטחון פנים, ואני רוצה לקחת אותך אל מה שבעיניי לא פחות חשוב. אני חושב שהאש הזו, גם המגזר הערבי מסיבותיו הוא, לא מפנה את האש ליועץ המשפטי לממשלה, מנדלבליט, שגם אחראי על מחש, שגם לא עושה פעולות אכיפה 5 שנים בתפקיד... מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה, לא מתייחס למסגרות האלה, אבל לאותו אוהל בבלפור מיידית, לאותו שוטר בהפגנה לפני חודשיים במיידית, אנחנו מכירים איפה אנחנו מצאים, או לרב השר, אתה יודע, היה רב אלוף, כן. בני רב שר, יש לו 5 שרים, 5 תפקידי שרים, שהוא אחראי על היועץ המשפטי לממשלה, הוא השר, גם את ה, מה שנקרא את הלהבות, כדאי להפנות לשם, משטרת ישראל לא נהגה בחוכמה אתמול באירוע הזה. היא לא הייתה יורה לפי טעמי, לא ברעננה ולא בלוד ולא בתל אביב, באופן שהיא פעלה אתמול. ואיך נגדיר את זה? אין לי הרבה אמון גם במשטרת ישראל, גם במחש,
וגם בפרקליטות. יעקב, אני רק לגבי האירוע, בכיוון שאנחנו לא יודעים את כל הפרטים עדיין, לחלוטין, אני נותן להם את מה שקרה, את חזקת החפות למשטרה, נשמע את הגרסה שלהם, אבל בואו נעבור עכשיו לפוליטיקה, לפוליטיקה הקשה. אנחנו, יש לנו גם, אנחנו רגע לפני הגשת הרשימות, אנחנו מבינים שיש חולדאי מתרסק לחלוטין, אתה רואה אותו מצטרף למפלגת העבודה, שפתאום, אתה יודע, דיברנו על זה, פתאום לבשה בגד חדש ויצא לחולל בקרמים. תראה, מפלגת העבודה של אתמול בבוקר זה לא מפלגת העבודה של הערב, אני בבוקר צפיתי. כן, יעקב, איבדנו את יעקב. בינתיים אתה, עד שאנחנו חוזרים אל יעקב, עד שמסרדים את הקו. תראה, קודם כל צריך להגיד על מפלגת העבודה, שאני מבין שמה שיעקב בטח רצה להגיד, זה הרשימה המורכבת מאוד של מפלגת העבודה, שהיא בעיקר בעיניי בסוף תאתגר את מרץ. מרץ היא הנפגעת העיקרית ממפלגת העבודה, והתרסקות של כל מחנה אנטי ביבי, בוגי יעלון, הישראלי וכדומה, זה המפתח ליאיר לפיד. אז הנה, זה לגרירים לך, אומר, בעצם התחרות הקדשה עכשיו, מפלגת העבודה במלחמה על הקולות עם מרץ. בהחלט, מפלגת העבודה הופכת להיות יותר מרץ ממרץ. אמילי מואטי, דוברת חדש, הרב גלעד קריב, הרב רפורמי עם דעות מאוד מסוימות, המועמדת הערבייה, אבתסם, שהודיע בציוץ בטוויטר שהיא לא עצרה בזמן הצפירה והמשיכה בנהיגה שלה כדי שהיא תוכל להמשיך לחשוב, ועוד כהנה וכהנה פנינים של הגברת אבתסם. מפלגת העבודה של אתמול בערב היא מפלגה קיצונית יותר ממרץ, הרבה פחות ממלכתית ממרץ, ואני צופה קטטה מאוד גדולה בין שתי המפלגות האלה. לגבי חולדאי, אני אגיד לך, תראה, חולדאי התחייב להרבה מאוד אנשים, הרבה מאוד אנשים שמו שם כסף, וכסף גדול שיצא, קמפיין הבחירות שלו עלה המון המון כסף עד עכשיו, קצת בעייתי לו לפרוש, הוא חייב להיכנס לכנסת כדי להושש או להחזיר את סכומי הכסף של הערבויות שאנשים נתנו לו, נעמדים במיליוני שקלים. וואו. הסכומים האלה, אל יקל ראשך בעניין הזה. יעקב, אני לוקח לרגע לעניין אישי. אתמול העיתונאי רביב דרוקר פרסם מאמר שאמר לא לסגירת גלץ, כן לפיתורי מפקד גלץ ולהדחת ברדוגו. הייתי שמח לשמוע את התייחסותך. הוא גם קרא לך אדם מושחת. הוא מקבל מכתב מעורך דין אבות תלצור בעניין הזה, בעניין הספציפי הקטן הזה, אבל אני לא אחד שענייני תביעות דיבה הם מה שמעניינים אותי. תראה, ביום חמישי האחרון התפרסם סקר TGI, אתה גם מכיר אותו, של בודק אחוזי ההזנה, וכנראה זה מה שמוציא את אנשי רביב דרוקר ומיניהם מכליהם. אחוזי ההזנה לתוכנית שלי, שהתוכנית הכי מואזנת בגלי צהל, כ-300,000 מאזינים מדי יום, התוכנית היחידה שמנצחת את רשת ב' בשעה המקבילה, מנצחת כמובן את כל המתחרים, כולל את המקור המשטרתי, בן כספית, שמשדר ברדיו שאתה משדר בו, המקור המשטרתי הזה. אני לא מקור משטרתי, כמעט פי שלוש. לא אתה, בן כספית. אני יודע, תמשיך. ככה התברר, הוא האלה שמארחים את רביב דרוקר ואת אמנון אברמוביץ' לאיזה אורגיה של דעות, רינו צרור, אמנון אברמוביץ', רביב דרוקר, רזי ברקאי, אז התוכנית של רזי ברקאי נשחטת ל-160,000 קולות ביום. לא היה דבר כזה מעולם שתוכניות הערב מקבלות כמעט כפול מתוכניות הבוקר. התוכנית, השעה הכי נחשקת ברדיו, 9 בבוקר, רזי ברקאי מדרדר אותה, חברו הטוב של רביב דרוקר. החבר השני, רינו צרור, יורד ל-100,000 קולות, וה-300,000 קולות שלי, המאזינים, הם שמשגעים אותם. אז עכשיו, בשם הליברליות, רוצה לסתום את הפה, מי אתה בכלל רביב דרוקר? אנחנו לא נאפשר לו, לא נאפשר לו. מי אתה בתוך כל העניין הזה? יעקב ברדוגו. לא, לא נאפשר, תשמע, אראל. כן. לך בסיום. אני אומר, אבל אני חייב לתת לך משפט אחד. כן. משפט אחד.
אני רוצה שאתם בערוץ 20, ואנחנו כולנו, נחזק כרגע את ה, מה שנקרא את השיגעון בימין היום, בצלאל סמוטריץ', איתמר בן גביר, הגברת בן משה, חייבים לחבר קולות, אחרת כל מה שמאמינים בו, משילות משפטית, ארץ ישראל, יכול ללכת לטמיון. זה לא מסע ומתן עסקי, מר בצלאל סמוטריץ', אתה חייב להתאחד. וזה אני אומר כפרשן פוליטי. יעקב ברדוגו, הפרשן הפוליטי, ערוץ 20, גלי צהל גם, תודה רבה רבה רבה. תודה רבה. כן, אומרים לי באוזנייה... אתה עזבת את גלי צהל, אתה לא? אני עזבתי, הוא נשאר שם, אני אגיד לך למה. אני עזבתי ואני אומר את זה, אני עזבתי כי היו לחצים של הצבא, פגעו ודרשו לו אסיר מגישים, התערבו לי בחומרים. צבא לא יכול להחזיק תחנת שידור. צריך להפריט את השם גלץ ואת השם גלגלץ, ולייצר כאילו תחנות ארציות על פי השמות האלה של גורמים פרטיים. אבל יש רק דבר אחד צריך להגיד. כל המאבק הזה של שר הביטחון הוא רק בגלל... שברדוגו, התוכנית הכי מאוזנת בגלי צהר. ברדוגו, איפה שאלה, אתה יודע, גם אלה שלא אוהבים את ברדוגו וגם אלה שאוהבים את ברדוגו, זה האמת, כאילו, אחר כך אפשר להתווכח עליה. מספרים, מספרים וויז. הפסקת פרסומות. וכפי שהבטחנו, צופות וצופים יקרים, גם חזרנו, וגם עכשיו נעסוק במשילות, ונתחיל בלוד. ואנחנו רוצים לומר שלום לדן ורשבסקי, שהוא תושב העיר לוד, וגר בשכונת גני אביב, וזה קשור באירוע לפני כמה ימים, אחת אמהות צייצה, כיצד ילדים יורדים לשכונה ומוקים בידי, ילדים יהודים מוקים בידי נערים ערבים, שלא לדבר על אקלים שחודרים לבתים וכולי, תחושה של מה? שיקגו? קודם כל ערב טוב. ערב מצוין. אני יודע שהערוץ הזה מטפל הרבה בזמן האחרון בנושא לוד, והדבר הזה לא משתנה, אנחנו חיים בזה כבר... כל יום זה אותו דבר. אין החמרה? זה אותו מצב כל יום. בוא תצייר לנו את התמונת מצב. אני אצייר לך את התמונה הפשוטה, יש הזנחה של עשרות שנים בעיר לוד, במיוחד במגזר הערבי, לגבי הנוער. כן. אסור לנו להפלות את כל המגזר, הם בסך הכל אנשים בסדר. לנוער שלהם אין איפה לשחק, לא היה במשך שנים מה לעשות, והחיכוך הזה שהם היו באים לתושבים היהודים מחוסר ברע, נהיה חיכוך... מה זה חיכוך? מה זה חוסר ברע? מה אתה אומר? זה מהשעמום, הם באים לריב עם הילדים? אין להם מה לעשות. נכון, היה הזנחה במשך. יש לנו ראש עיר היום שהתחיל לבנות להם חדרי כושר, בריכות, גינות למשחקים, רק היום זה התחיל להתפתח. הדבר היחידי... אבל עדיין, אני אשאל אותך, דן, אני אשאל אותך זה, אתה נראה, אתה סוס, ואתה מנופאי, ואתה בחור חזק, ואף אחד לא ייגע בך ויתקוף אותך. אל תדע, גם בדיוק. גם בך? בגודל הזה? גם בגודל הזה, וגם זה, נגד כמות אתה לא יכול. לא, אבל אני אשאל על ילד. אדם בלוד, ילד בלוד, מסתובב בביטחון? לא. אף תושב... מה זה אומר? מה זה אומר? זה אומר, אין ביטחון, אין אכיפה, ואני אגיד לך יותר... זה אומר שהורים לא שולחים את הילדים שלהם החוצה לשחק? ההורים שלהם? תלוי. יש הורים פשוט לא שולטים על הילדים שלהם. לא, ההורים ששולטים. ההורים ששולטים, שולחים את הילדים, יוצאים עם הילדים. והילדים קצת יותר מבוגרים יוצאים החוצה, ואז מותקפים. יש שם בעיה מובנית. אנחנו חיים בשילוב, ביחד עם השכנים שלנו. השכנים שלנו יוצאים בכמויות אלינו, כי אין להם מה לעשות אצלהם. וכל הפעילות אצלנו, והזניחו אותם. עכשיו, מה קורה כשיש? יש טאקלים, יש חיכוכים, וברור שהאכיפה היא לא קיימת. כן, כי לא, אני אגיד לך, שאי אפשר לשים שוטר על כל מכות שיש בין ילדים, בסוף זה... נכון. בסוף זה שאלה, אתה יודע, זה התרבות. אין סיבה שמשטרה לא תחוף ילדים ולא תעצור ולא תבדוק. כמעט כל ילד מסתובב שם עם סכין ביד. ואתם מתלוננים למשטרה? מתלוננים למשטרה, זה כל יום. אתה לא מבין כמה תקירות יש בעיר לוד, בין הילדים, בין הערים, כמה תביעות, כמה... אבל ראינו ששרפו, היה תג מחיר לא מזמן. שרפו דירו, שרפו רכבים. זה לא פעם ראשונה, בסדר, זה יצא לתקשורת. אבל חצי שנה לפני זה גם היה תג מחיר. וחצי שנה לפני זה יריות, וחצי שנה פיצוצים, ותקירות, ודקרו ילד בשכונה שלנו, ודקרו יותר מבוגר. אבל מה המשטרה אומרת לכם? אז בסדר, נגיד אני במודיעין, אני יודע, אתה במרסקרת בתיה, הולכים למשטרה, המשטרה צריכה לתת טיפול. מה שהמשטרה אומרת בכל מקום היום. אנחנו מטפלים, אנחנו יודעים, אנחנו עושים, אבל זה לא היום. זה במשך עשרות שנים לא עושים כלום. אז מה היום? ביום אחד הם ישנו את זה? אז מה הפתרון?
הפתרון? אני אגיד לך, הכנסת כוחות, היה פתרון, דיברנו על זה לפני 3 שבועות. צריך קודם כל כניסה מספיק. היה, הוא סיפר משהו, מה שהיה. כוחות ביטחון מ-2004, כמו שנכנס. בדיוק, אריק שרון החליט ב-2004, אחרי שהיה אירועי ירי ואלימות קשים, לא פחות מהיום, אפילו יותר, קראו לזה נדמה לי מבצע גן ירוק, ונכנסו כוחות, יס"מ, משטרה, מג"ב וכו', לתקופה, ויצרו סוג של שקט, סטטוס קוו, זה מה שאתם דורשים? אנחנו דורשים קודם כל את זה. דבר שני, יש לנו ראש עיר נפלא שעושה המון דברים גם לגבי השכנים, והוא בונה להם ועושה להם, זה לא היה קיים. אבל בלי תמיכה של המשטרה לגיבוי לכל התהליכים שאנחנו רואים, הכל זה עניין של... אבל ראינו את המשטרה, אחרי האירוע בכביש 6, הגיעה המשטרה, כוחות גדולים, הגיעו ל... הגיעו לעיר, עמדו שבוע בשישירו... זה, זה נעלם, הרי אתה יודע, זה מיידי, זה נקודתי. אנחנו צריכים שם, הפתרון לטווח ארוך, יצירת פתרון לילדים. כן. ואין פה מתח, אתה יודע מה, אולי יש פה פיל בחדר, אולי אחרי זה נסית, כי אתה יודע, ואני מסכים, והזנחה, והפליה וכו', אבל לא, אני חושב, דווקא עיר עם בתי ספר טובים, ו... אזור תעשייה אחד הטובים, העיר מתפתח. אז רגע, אז אני שואל אותך, אולי יכול להיות פה גם ממד לאומני בתקיפות של ילדים ערבים, ילדים יהודים, כי הם תוקפים ילדים יהודים. בטוח, זה בוודאות שיש תקיפות לגבי זה, זה קצת לאומני, אני אבוא, זה יהודי, בוא נראה את הכוח. זה בוודאות. הרי המבוגרים בינינו, כן. אנחנו חברים. כן. אנחנו מסתדרים ואנחנו חברים וחיים ביחד, וגם הילדים האלו שפעם כשאני הייתי ילד והייתי מקבל מכות מהם, היום אנחנו חברים הכי טובים, כי הם גדלו, יש להם משפחה, יש להם ילדים, יש להם זה. כשהם קטנים, אז אין להם, אנחנו... מה היית עושה, זליגר? אתה יועץ אסטרטגי, לקחתי אותך למשטרה, אני עכשיו השר לביטחון פנים שהיה פה, מה היית ממליץ לעשות? משטרה לא יכולה, אנחנו מצפים ממשטרה בסוף, מה זה משטרה? זה כל אחד מאיתנו, לא יכולה לטפל בהכל, וגם צריכים להגיד, השנה האחרונה היא שנה לא רגילה למשטרה, אבל המשטרה צריכה לקחת את לוד, עיר במרכז הארץ, כיעד אסטרטגי לכל מדינת ישראל, כי אם לוד מופקרת, זה לא לוד, זה קודם כל, זה מרכז הארץ. ישר זולג לרמלה. בוודאות, כאילו, לאזור רמלה. אנחנו באים למשטרה, אני עוצר אתכם כי זה כואב לי. המשטרה לפעמים גם עושה את העבודה. אנחנו תוקפים את המשטרה. איפה בית משפט? זה נכון. איפה הפרקליטות? איפה בית משפט? וכמו שאמר ברדוגו, איפה היועמ"ש? מה, הוא רק באוהלים בבלפור? מה לגבי... לפני חצי שנה תקעו ילד בעיר לוד. בעיר שגיד... מה קרה למשט? בוא אני אגיד לך, זה היה נער, אז הנער הזה משוחרר בגלל שהוא מתחת לגיל 18, אבל מחר הוא יחזור והוא יתקור עוד הפעם. אחי, דקירה, זה יותר חמור מסיקור אוהד. רק צריך להגיד דבר אחד, ואני חושב שגם לראש העיר יש את האינטרס הזה, ואני חושב שמייצגים אותו פה נאמנה. יש את הפעילות הטקטית, המיידית, שהמשטרה צריכה לעשות, אבל יש את הפעילות האסטרטגית, שהיא הפתרון. אם כל עוד משטרה ועוד משטרה לא תפתור את הבעיה... לא, אבל יש גם... אבל הוא אומר דבר, מעבר לזה, והשקעה ותשתיות וכו', ואני לא מתחמק... השקעה בלוד מוזנחת לא רק באזורים הערבים, גם באזורים... לא, אבל לא נכון, היא כבר הרבה פחות, אבל הדבר המשמעותי זה גם מה עושים, איך פועלת מערכת. החוק לא במשטרה, מעבר למשטרה. בואו נראה את התגובה של משטרת לוד, בבקשה. שימו, חברים. זה קצין במשטרה שכותב, חברים, אני הקצין התורן כרגע בתחנה ודיברתי אישית עם הילד שהגיע להגיש תלונה בליווי אמו. לא הייתה שום תקופה היום, אתם מייצרים מאומה על פי שמועות ולא על פי עובדות. הילד דיווח על קבוצת נערים שהייתה מעבר לכביש בגן גנדי והוא חשב שמישהו רץ לכיוונו ואז הוא נכנס לבניין, אף אחד לא רדף אחריו לתוך הבניין, התלונה תיבדק. אז מה אנחנו בעצם אומרים? שלא היה פה אירוע, אבל אומר, הנה, יש פה אירועים כל הזמן. גם אין יריות לפני 3 שבועות, וגם לא היה זה, וגם אין רצח, הכל בסדר. העיר לוד, הכל רק הוא סיפר לנו פה על 4 דקירות. דן ורשבסקי, תושב העיר לוד, תודה רבה על חשבת על אולפנינו, ואנחנו... תודה לכם שאתם סקרים אותנו כל כך. זה את המשילות, ובעניין אותו משילות, דרום תל אביב, איתנו בשידור חי, שפי פז. אהלן, שפי. אהלן. שפי, אני מבין שכאמור, את יצאת ממעצר הבית שלך להפגין. כן, יש לי במסגרת התנאים המקבילים, יש לי אישור מבית משפט לצאת בליווי מלווה, יש לי 2 מלווים, אחד מהם נמצא פה איתי, אבל שמע קטע, מטורף. כן. הם רשומים אצלם התנאים הקודמים, שלפיהם מותר לי לצאת עם מלווה רק עד 8, אז בשעה 8 הם באו לעצור אותי, והייתי צריכה להגיד להם ללכת לברר את התנאים, ושלא יעצרו אותי, זאת אומרת, הם מטורפים. ברגע שהם ראו אותי בחוץ, הם חיפשו סיבה לעצור אותי. בינתיים אני פה, יכול להיות שעוד יעצרו אותי, כי היום קיבלתי, יודע מה משטרה להגיע לחקירה, מישהו הגיש לי בתלונה. אמרתי להם שאני לא מגיע יותר לחקירות, אם הם רוצים שחיפשו אותי בבית, אז אולי הם חקירו לי בבית, אולי לא.
זה יימשך ככה לנצח. אני בתקווה, אגב, ואני אגיד לך למה אני בתקווה. כן, זהו, אנחנו רוצים להבין, בגלל... על מה ההפגנה? זה על האירועים שהיו. ההפגנה הייתה מאוד ספונטנית, מאוד ספונטנית. לא הגיעו הרבה אנשים, כי יש עכשיו הפגנה אחרת של שכונת התקווה בנושא של בני יהודה. ספונטנית, בעיקר הנוער, הם רותחים מעצבים, הם כועסים. החברים שלהם חטפו מכות רצח רק השבוע. ומה שאנשים מספרים לי פה, בלי הפסקה, כל הזמן, זה שזה היה, זה לא חד פעמי, זה קורה כל הזמן. פשוט הפעם היה מישהו שצילם, ומי שהפיץ את זה ברשת, ולכן כולנו ידענו מזה. זה קורה כל הזמן. דיברתי פה קודם עם שתי ילדות בנות 8, היא אמרה לי, הילדה, לפני יומיים חטפתי מכות, באו לה שתי ילדות אריתראיות, והכניסו לי מכות. בדרך, היא הייתה עם חברה, הכניסו להם מכות. יש פה אלימות, אנחנו כל הזמן מדברים על האלימות הזאת. יש פה אלימות בלי הפסקה, בעיקר מצד הנוער. הנוער הזה הוא מאוד אלים, זה נוער שחסר כל... כן, אני רוצה להראות, שפי. אין אחיות הורית, אין משילות, אין כלום. והמשטרה, אתה יודע מה המשטרה עושה פה? היו פה יותר שוטרים ממפגינים, וכל הזמן אני חושב שסיבה לעצור אותי. זה מה שהמשטרה עושה. טוב, שפי, המשטרה אוהבת לעצור אותך, אבל אני רוצה להראות שנייה את אותה קטעים מהסרטון, בבקשה, ונחזור כדי נחזור אלייך לסגור. בוא נראה. בסדר. רון! רון! אני גנסטר! אומייגאד! כן, צריך לומר, אתה יודע איך הגיבה עיריית תל אביב בראשותו של ראש העיר המועמד מטעם מפלגת המנהיג? הם הסתירו את הדשא. אין דשא במגרש הזה, כדי שלא ישחקו, לא יריבו. לא, אני חייב להגיד, התמונות האלה פשוט מזעזעות, לראות נערים שהולכים לשחק כדורגל. ואלה לא פריירים, זה נערים שגדלים, תשמע. שפי, שפי, לסיום, צריך להרוצה להזכיר. אבל, יש שם מתח אדיר, חטפו מכות. הם חוטפים מכות, ואני... רגע, אבל אני רוצה שנייה להגיד, ההגנה המשפטית... שפי, ההגנה המשפטית שלך, צריך לקרוא, אנחנו רוצים לקרוא למי שיכול, שליבו נדבנו, אני כבר תרמתי, לתרום להגנה המשפטית על שפי ודורון, חזית לדרום תל אביב. כל אחד כפי יכולתו ורצונו, הם עושים את העבודה בשביל כולנו. כן, אז תקשיב, תכנסו לגוגל, תכתבו, הזכות למשפט צדק, זה בתוך בי אקטיב, תמצאו את זה מיד, אני בדקתי היום, הזכות למשפט צדק. חבר'ה, תיכנסו, תתרמו. אנחנו לא מסוגלים לממן לבד את ההגנה המשפטית. זה חתיכת משפט, זה 14 כתבי אישום, 3 נאשמים. ואני חוזרת ואומרת, זאת הפללה של מחאה. אנחנו הולכים איתך ואנחנו דואגים, ואנחנו נקפיד לספר את הדברים. תודה רבה, שפי פז. תודה רבה, אירן. ואיתנו עכשיו... צריך לומר, גילוי נאות, חבר יקר, חבר שאני אוהב אותו מאוד, רב פקד בדימוס, גיל ישראל קליימן, שהוא חוקר לחימה זהירה, ובעברו היה קצין חבלה ומשפטן במשטרה, וגם דובר לתקשורת הזרה במשטרה ישראל בשיא האינתיפאדה השנייה. אבל כשהוא היה ילד בברוקלין, תכף אתה תשמע את המבטא, הוא חטף מכות. תראה, אני רואה את התמונות, ובאמת, אני גדלתי בתקופה מאוד קשה. היו אז בניו יורק 6 רציחות ביום, 5-6 רציחות ביום, כל כן. יום. זאת אומרת, אנחנו לא מדבר, אני לא יודע כמה רציחות יש בארץ, 160, אנחנו מדברים על 160 בחודש בניו יורק. זה תקופות היום מאוד קשות. ואותו דבר ששמעתי, אז אני שומע עכשיו המשטרה, ואיתן, מה שאמרת, הוא באמת צודק. תראי, אז שהתחילו להרביץ לנו, המבוגרים אמרו, זה דייני גשפט, זה לא הבעיה שלך, זה יש משטרה. אבל גם אם תשים משטרה בכל רחוב, עד שהוא יגיע 100 מטר, אם שהוא נתקר, הוא לא יגיע. גם אם המשטרה הוא בקומה 1 ואתה בקומה 4, זאת אומרת, האחריות של הביטחון, ביטחון, לא הגנה, ביטחון עצמי של הילד, הוא על המשפחה, על הילד. זה מאוד מעניין שאנשים תמיד אומרים, למה המשטרה לא שומרת ולא זה. אותם אנשים לא יגידו, יש
מורים, אנחנו לא צריכים ללמד את הילדים שלנו לקרוא ולכתוב. אבל גיל... רגע, האחריות הוא של ההורים. אבל עכשיו תספר, כי הרי זה אירוע מדהים, אני לא יכול להקרין מהסרט. יש סרט שרואים אותו גם בתור ילד בקייטנה של ה-JDL, ה-Jewish Defense League, שהקים הרב כהנה, הרב מאיר כהנה, זכרו לברכה. הליגה. הנה, רואים את התמונה, כולם רואים את התמונה, רק תמונה אנחנו יכולים לשדר. זה גיל קליימן, וכמה היית פה? הייתי הכי צעיר במחנה. בן 13, ומה קרה? מה כהנה עשה? אבא שלי, אני זוכר שהייתי בן 10 וקיבלתי מכות. אני זוכר אותם עם הסיגריות, בחורות סיגריות, ומרביצים לי. וחזרתי הביתה, ואבא שלי היה לו משהו שאולי הורים גם בארץ. יש לו אבא הורה להגן על הילד שלו. הוא שלח אותי למחנה קיץ של כהנה, הייתי בן 13, ועד היום אומרים, איך שרד? זה 5 שעות של קראטה, פול קונטקט. ממש, שעה וחצי בבוקר, אני הולך להתפלל, הייתי דתי, אתה רואה את הכיפה שמפנף לי בראש, ואבא שלי אומר שיש אחריות עליך, ויש לי אחריות עליי. והקראטה שלמדתי 5 שעות במשך חודשיים, הציל את החיים. פעם ראשונה שחתכו אותי עם סכיני הבן 14. שנה אחר כך. בברוקלין. בברוקלין, בגיל 15 חתכו לי את הראש, פתחו לי את הראש. אבל אם כולם ידעו כל כך הגנה טוב, זה יהיה גם התקפה. לא, לא. מה שקורה שאתה לא מלמד את הילד, תראה, מול סכין, יש פתגם מאוד מפורסם מאנשים שלומדים. אני חושב שפעם אמרתי לך את זה, שמה ההבדל בין חגורה שחורה בקרב מגע וחגורה לבנה בקרב מגע מול סכין? זה עם החגורה הלבנה מדמם למוות ברחוב. זה עם החגורה השחורה מדמם במוות באמבולנס בדרך לבית חולים. זאת אומרת, זה לא, אתה צריך ללמוד ביטחון עצמי דרך הגנה עצמית. אתה חושב שהילדים שלנו צריכים את זה? כן, זה מה שאתה מכניס לבתי ספר? הביטחון עצמי, הביטחון לא רק בשביל... תראה, שולחים את הילדים לחוגים. כן. אתה שולח ילד לחוג כדורגל, יש 11 אנשים על המגרש. מה הילד לומד? שהוא צריך להעביר את הכדור למסי. הוא שרת, משרת. עכשיו אומרים לו, כן, קפוצתי, קפוצתי, אבל בסוף היום הוא הולך לחדר, הוא יודע שהתפקיד שלו זה להעביר את הכדור למסי. אז חוג כדורגל, חוג, זה מאוד יפה. אבל כשילד לומד אומנות לחימה, הוא לומד שהוא, הוא יודע תמיד שיש מישהו יותר טוב ומישהו פחות טוב. זאת אומרת, הוא יודע שיש את הבן אדם החזק, שהוא לא כל כך, אבל הוא מתמודד מולו, יש לו קווה, יש לו ביטחון. אתה אומר שזה והילד מה שחסר פה? הוא יודע שהוא יותר טוב מאלו שמאחריו. אז הביטחון העצמי, הרי, האנשים האלו הם טורפים. טורף מחפש טרף קל. כשאתה הולך ברחוב ואתה הולך ככה שפוף, רואים. והטורף לא בוחר את האיילה הכי מהירה בג'ונגל. בוחר את ה... הכי חלש. יש... הוא טורף או הוא טורף עם שכל? זאת אומרת, יש לו אידיאולוגיה? הוא יודע בדיוק מה הוא מחפש, הוא יודע בדיוק מה הוא מחפש, הוא קורא אותך. יש אפילו מחקר שעשו שהוא עושה תחקיר, שהוא בא אליך ומבקש לך סיגריה, אני מדבר על מבוגרים, הוא מבקש, הוא רואה את התגובה שלך, שההססנות שלך, יש לך סיגריה? והביטחון עצמי, יש לי, אין לי. זה משהו אחד. או... הם מרגישים, הטורף הוא יודע, הוא לא בא, זה לא קרב, כמו בטלוויזיה, שדו קרב עם חוקים, הוא בא לאכול. עכשיו, הוא לא יבקר, ולא יתרוף את הדבר שהוא קשה לתרוף, הוא יתרוף את הטרף הקל. הביטחון העצמי הזה מקרין החוצה, יש בדיחה, שאחרי הליגה לא היה הבדיחה הזה יותר, אבל לפני הליגה היה בדיחה, שמשפט שלא תשמע בחיים שלך, ששני גויים הולכים ברחוב, אחד אומר לשני, בואו נעבור לצד שני של הרחוב, יש שם יהודים. זה לא שמעת בחיים שלך. ואני חושב שאחרי הליגה שלמדנו, ולימדו אותנו... תגיד את זה באנגלית, תסיים את זה. The joke is, you never heard two goyim say, let's go to the other side of the street, Jews. זה ברוקלין, אתה מבין? אני רוצה להיות בפטריוטים, אין לי חבל. הביטחון הוא על הילד ועל המשפחה. אני מסכים, ואני חושב שזה דבר... אי אפשר להעביר את זה למשטרה. אבל גם המשטרה ניצחה בזה. גם לא, אבל... המשטרה גם הייתה... בסדר, כי עשתה, זה היה הרבה שנים אחר כך. המשטרה היא לא האחראי, אתה אחראי על הביטחון. אתה יודע מה הוא אומר? אתה דתי. הוא תן לילדים ביטחון, וביטחון... יש מסכת קדושים, שאומרים שאתה מלמד את הילד. יש לי מסכת פרסום, אתה מכיר את בבא פרסומה. אז הנה, בבא פרסומה, אני יוצא לפרסומות, אני אדאג שהוא יהיה פה יותר, הוא איש... כן. תודה רבה, ירל. תודה רבה, גיל. באמת, תודה. ביי, פרסומות. יש לנו פה רגע היסטורי, פעם ראשונה באולפן שלי חבר כנסת מיועד, עדיין לא חברת כנסת, אבל מיועדת מישראל ביתנו, ואני מאוד מתרגש להגיד שלום, באמת, לבתיה כהנה דרור, שלום לך. שלום וברכה. איזה מקום את ברשימה? מקום 12. טוב, זה לא הכי ריאלי בינתיים. נראה. נראה. עם החוקים הנורווגיים. תגידי לי, בואי נשאל אותך שאלה. כל פתוח. מה לך
היית טוענת רבנית, אני ראיינתי אותך בענייני זכויות נשים וכולי. לא טוענת רבנית, עורכת דין. עורכת דין, אבל כאילו זה... ובתי דין רבנים, נכון. בתי דין רבנים, לכן אני אומרת טוענת. ואפילו התמודדת בבית היהודית כבר. מה לך ולליברמן? תראו, אין ספק שמה שקורה עכשיו במדינה רק מוכיח לנו שליברמן הוא התשובה. אין בכלל ספק בדבר הזה. אם למישהו היה ספק לפני חודש... יש ספק עדיין. אם למישהו היה ספק לפני חודש, אז עכשיו אנחנו יודעים שליברמן, חייבים ליברמן גדול כדי שבאמת החרדים לא יהיו בממשלה. אנחנו מדובר פה ב... החברה הישראלית התחיקה הרבה מאוד שנים את הסיפור החרדי. אי אפשר יותר להתעלם מהדבר הזה. מה שקרה בקורונה זה בעצם רק ביטוי לדברים הרבה הרבה יותר עמוקים שהיו קיימים כל הזמן בחברה הישראלית, אבל מעולם לא טופלו. הקורונה פשוט הציפה את הדבר הזה, שמתחת לאפנו, מתחת לאפנו נוצרת אוטונומיה. המדינה, רגע, שנייה, המדינה בתוך מדינה, יש לנו פירוק סולידריות, לא רק ביני לבין החרדים. בוא נדבר שנייה, ליברמן. בוא נדבר על ליברמן וחרדים. מי שהרכיב את הקואליציה הנוכחית בירושלים, זה ליברמן. הוא חיבר בין הליטאים לאריה דרי למשה לאון, זה ליברמן. כן. זה ליברמן, לא 99%, 110%, רק שני שנייה אחת. זה ליברמן שפעם היה נגד ערבים, היום הוא נגד חרדים. גם ליברמן, יש לו אג'נדה אחת בבחירות האלה, עם כל הכבוד לחרדים שעכשיו זה מביא איזה 2.5 קולות. ליברמן הוא נגד נתניהו, שזה בסדר גמור, רק אם יהיה לו בחירה בין ממשלה בלי נתניהו, זה העיקר, הוא יבחר בלא נתניהו, עם כל הכבוד לבתיה כהנא דרור, והמאבק הלגיטימי שלה לגמרי בתפיסות החרדיות. טוב, אז אני מבקשת להגיד שאתם טועים. ליברמן לא יושב עם חרדים. אי אפשר לשבת עם חרדים יותר. אנחנו צריכים לעשות ניתוח... מה, מחרימים את החרדים? כואב, לא מחרימים את החרדים. מה זה לא מחרימים? אם נמצא לשבת עם חרדים, זה החרמה. סליחה, לשבת באופוזיציה זה לא החרמה. בוא, בנט באופוזיציה, ליברמן באופוזיציה. בסדר, אבל אתה מורד מראש. זה לא החרמה. אם הם יקבלו את התנאים של חוק הגיוס, של כל התנאים שאנחנו מבקשים מהם, בבקשה, שישבו, עד רבה. מה זה חוק הגיוס? גם את יודעת, אבל איבטיה. רגע, את יכולה לכפות גיוס בצבא? את יכולה כאילו, את יכולה לעשות את זה היום? זה הרבה יותר עמוק, זה הרבה יותר עמוק. תראו, העובדה, תראו, אף אחד לא חולק שהיום הציונות, זה המזם היהודי הכי משמעותי שיש. עכשיו, החרדים הם לא חלק מהדבר הזה. החרדים בעל כורחם, הם בתוך החיים במדינת ישראל. אבל הם לא אחינו, הם לא חלק מאיתנו. אנחנו, זה יעזור, אם נעבוד איתם בנגחות, ברסיות, נדחק אותם החוצה, זה מה שיעבוד? לא, במדינה מודרנית, יש איזשהו חוזה בין האזרח לבין גם השלטון. גם עם הערבים הישראלים אין ממש חוזה נכון, כזה. נכון, לשלטון יש הרבה מאוד כוח. רגע. גם את הערבים הישראלים לא, צריך להכין את המשותפת? לא, אנחנו לא מחרימים אף אחד, גם לא את החרדים. אוקיי. יש כוח לשלטון, יש כוח לשלוט, נכון? בתמורה לזה שהאזרח ישתתף וייתן את חלקו, אחרת העסק מתפורר. החרדים הרבה מאוד זמן היו פריבילגים, החוזה החברתי לא תופל. אוקיי, תגידי, בתיה, בסדר, החרדים, אני אמרתי את התפיסה. לא, אנחנו... תני לי, את אומרת שליברמן יעשה את השינוי עם החרדים. תני לי הישג אחד של אביגדור ליברמן כשר במהלך כל השנים האחרונות. תשמעו, אני לא באתי פה עכשיו הישג אחד! את רוצה לחנך את החרדים ולא מסוגלת לתת הישג אחד? סליחה, אתה שואל אותי למה הצטרפתי לישראל ביתנו? זאת התשובה. מה שקורה פה בדת ומדינה, זה הרי דבר שלא יעלה על הדת. לא רק שהם לא נותנים את חלקם, נתתי לך מילה בסיום, נגמרה התוכנית. למעשה הם שולטים עלינו. אני לא מסכים איתה, אבל זה קשבנו. ואני... אם יש בה... רק צריכה להגיד שאם יש בהם החרדים... נגמרה, לצערי הרב, אני יודע, היינו יכולים להישאר עוד שעה ארוכה, יש לי עוד הרבה דברים, לא הייתי מראה לה את החיסונים של אלי אבידר, לא הספקתי. אבל נגמרה התוכנית. תודה לעורכת הדין, בתיה כהנא דרור מישראל ביתנו. תודה לך, ידידי הטוב, חברי, איתן זליגר, היועץ האסטרטגי שבאת, כן. היה כיף. אני מודה גם לכם, צופות וצופים יקרים, אנחנו נפגש מחר ב-8, 5:00 ל-8.